עדיין עם הכיבוש, אך מצידו השני של המתרס, בצד הישראלי, האמור להשתתף בפעולות דיכוי כלפי העם הפלסטיני, כדוגמת אלו שראינו עכשיו. אלון גורמן, תושב תל אביב, ונועם גור, תושבת נהריה, הגיעו ביום הגיוס לבקום והכריזו כי יסרבו להתגייס לצבא. במקום התארגנה הפגנת תמיכה, ואליה הצטרפו גם מפגינים נגד סרבנות. יש שני סרבנים שעקרונית זה יום הגיוס שלהם והם הולכים להיכנס עכשיו לבקום ולסרב, וכל האנשים כאן באים לתמוך בהם על ההחלטה שלהם לסרב לשרת במדיניות של כיבוש שאותה ממשלת ישראל מקיימת כבר 60 שנה. נועם גיבור על הצומי הזווה רמלה! אתמול זה כבר היה קצת מלחץ, לא ידעתי כל כך איך כל ייראה עם ההפגנה ואם יהיה בלגן, זה היה קצת מלחיץ. זה מה שמאוד קשה לעשות לבד, והתמיכה של כל החברים שלנו זה מה שמאפשר את זה בסופו של דבר. לנו היה חשוב לבוא ולעשות הפגנת נגד, כי סרבנות זה כמובן שלא הדרך, זה מה שיכול לפורר את המדינה. הדבר הזה הוא מסוכן לחברה, זה לא פתרון לשום דבר, זה סתם צדקנות שאין לה תפיסה במציאות. זמן קצר לאחר כניסתו בשערי הבקום, עדכן אותנו אלון כי הוא נשלח לקבן ושוחרר מהצבא. כנראה שזו הדרך הנוחה ביותר למערכת להתמודד עם סרבנים שמתריסים נגד הכיבוש. ועדיין, תופעת הסרבנות נדירה בקרב בני נוער יוצאי מערכת החינוך הישראלית. התוצר של מערכת החינוך של שנה שעברה היה עשרות אלפי תלמידים אומרי כן, ולמיטב ידיעתי 3 תלמידים אומרי לא. זאת אומרת, בסופו של דבר זה מערכת מחברתת שהופכת אותם ופוליטית בונה אותם כמשתפי פעולה. סדרת הרצאות בנושא שאלת הסמכות, הציות והסירוב ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית.